לפני שלימדתי מתוקשב, הייתי כמו מורה רגיל, נכנס לכיתה, עומד פרונטלי, מלמד, יש לי מצגת שלי, מחלק דפי עבודה, ניירות, היו יושבים תלמידים, מסתכלים אליי, נו, אתה מסיים, אתה משעמם. קודם כל זה תלמידי הילה, ויש בעיות משמעת בכיתה. עד שהייתה לי את ההזדמנות להיכנס לכוכבי התקשוב, התחלנו לפתח את הלמידה ביחד. הם צופים בסרטונים, משחקים לימודיים, הסמארטפון שתמיד יש להם ביד, שאתה לא יכול לקחת מהם, שזה מחובר אליהם בצורה מגניבה, אז אתה מנצל אותו בכל מיני אפליקציות שהם יכולים להוריד. הרבה פעמים כשאנחנו עובדים על תכנים לימודיים וצריך לבדוק אותם, אז אני לא רוצה להיות המורה הבודק, ואני נותנת להם לבצע את הבדיקה בעצמם, הם קוראים את זה ביחד, בודקים, משווים, ואז אם יש ויכוח הם מתווכחים. כשאתה מציג סרטון במצגת מול התלמידים, לפעמים לא כולם שמים לב. ברגע שהסרטון מוצג אצלו בטלפון שלו או בטאבלט שלו, אז הוא כל הזמן מסתכל. המיוחד בנירבוד, שאני יכול לשלב מצגת, יכול לשלב סרטון, יכול לשלב משחק זיכרון, יכול לשלב תמונה 360. התלמיד לא צריך לשבת בין כותלי הכיתה. הוא פשוט שבר את הקירות ויצא לחופש. כשאתה יוצא מהכיתה, מהחדר הזה, אתה מרגיש, אפילו המורה מרגיש שהוא קצת משוחרר, קצת אין לחץ כזה של שיעור, של שעה, מתי מסתיים השיעור. ביקשתי מהם, תסתובבו בסביבה פה, רק תצלמו תמונות, עץ למשל, ספסל, משהו כזה, ותחפשו דרך האפליקציה של הטרנסלט את התרגום של המילה הזאת שאתם צילמתם. היינו מלמדים זה את זה, אתה לא תאר לעצמך כמה מוטיבציה. ברגע שהם מסבירים אחד לשני, אז יש שם תהליך אחר שהוא מאוד יפה, והם אוהבים את זה. והם אמרו לי פעם שאנחנו לא מוכנים לוותר על מורה, אבל רוצים מורה אחר. מורה שידבר בשפה שלנו, ידריך אותנו.